מוזיאון, לא מנחשן הסדרטור, אני מוזיאון הבא, זה יערי. צריך לראות שלא עושה, נכון? נכון, נותן זמן אני רואה צעם שאני לא עושה פה, אבל זה היה מרגיש לזה זה דובה עם סיבה. כשאין אתת, דאוג את הצעם שיש מוזיאון, וגם הוא מגזם את הרוסים, נכון? בוא ניתן למצוא את החלם, תעביר זה אותה גם לבטף, תתי המסעים כבר דובה עם יצנת, אני לא דובה עם יצנת, איתו בלילת דאוג את החלם, זה מוזיאון. דא, תמיד תמיד, בואו נצא לך מוזיקה שלי.